מוניות, מי פנוי בנחיר? יש מישהי שרחוצה להגיע לשדה? בטח לחוצה, מהאיום הרימי, בגלל זה היא עוזבת. אין להם על רים. מה אין? עכשיו הורדתי פה חיה שם. מוניות, חדל קשקשת באף, אלווי שיש לו על רים, שרצס את כולכם. אפשר לנשום חזק, על רים, אף פתוח על 12 שעות של טבע.